אבל אני גם יש לי בקשה לכל אחד פה מהקהל. אני רואה שיש כאן רב, ברוך השם יקר, שבא לכאן ומנסה, איך אומרים, לפרסם את תורת השם בקהל היהודים שגרים פה. הרב הוא לא סופרמן, אנחנו לא מלאכים, אנחנו יכולים להתחנן, להראות, לבקש, אבל אם הקהל לא יבין מה זה תורה, מה זה אמת, לעולם לא תהיה כאן קהילה לפי רצון השם. זה תלוי בכל אחד ואחד מאיתנו, אם אין אני לי מי לי. צריך כל אדם ואדם לעזור להקים את הפאונדיישן של הקהילה. פירוש, כל יום עניינים, ויש כאן שיעורים וחוגי בית, ולהארח אצלו ולהביא חברים. אם לא לומדים תורה, לא מתקדמים לשום מקום. אין עם הארץ חסיד, כתוב. אי אפשר להיות בור ועם הארץ, לא לדעת שתי משפטים בתורה ולהגיד אני דתי, אני אוהב השם, אני יש לי חלק לעולם הבא. מה פתאום? בבא מייסס, לא יכול להיות. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, כתוב, שנאמר וכו' וכו'. ומה כתוב? ואלו שאין להם חלק לעולם הבא. ויש שם רשימה שלמה של אנשים שהרבה מאיתנו מופיעים ברשימה הזאת, שחס ושלום איבדו את הכל. יש כאן מישהו שרוצה להפסיד חיי נצח של תענוגות, שירים את היד. אחד. יש כאן מישהו, לא יכול להיות שאדם סדיסט, שרוצה לגרום לו ולילדים שלו חס ושלום איבדון לנצח נצחים. אז על מה מדובר כאן? מה אתם חושבים, שלהיות שומר מצוות זה ביג דיל? תאמינו לי, אני מכיר את שני הצדדים. הייתי בעולם הזה, עכשיו אני מכיר את שני הצדדים כך על כף ידי. אני אומר לכם, מניסיון, אני אראה לכם אלפי תלמידים שהיום שומרים, שבעבר לא היו, זה דוגמה, זה איש עסקים, זה כדורגלן, זה עורך דין. חיים, חיים, לפי התורה. לא ביקשו מכם להתלבש שחור, לא קובעים, לא זקנים, עזבו אותנו מהתחפושות. מה מדובר כאן? שבת, זה הבסיס של כל בית יהודי. נישואי התערובת עולים כל שבוע. עוד מעט לא יישארו יהודים בעולם, החילונים לא מבינים, היום זה כבר לא מדובר עכשיו אם התורה אמת או לא. אם אתה בחרת להיות חילוני, הבנים או מקסימום הנכדים שלך התחתנו עם גויות, ועבדת, כל השושלת של 3,300 שנה נקטעו, ואתה השם. בבר מצווה של הילד, מה אנחנו אומרים? ברוך שפטרני מעונשו של זה. למה לא אומרים, כמו כל המצוות ביהדות, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שפטרני מעונשו של זה. לא אומרים את שם השם. מה אומרים? ברוך, בלי להגיד את שם השם, ברוך שפטרני מעונשו של זה. למה? כי אם נגיד, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, זאת תהיה ברכה לבטלה. אסור לברך ברכה שהיא שקר. אסור. למשל, אדם שהוא גוי, הוא לא יכול עכשיו לברך אשר בחר בנו מכל העמים. אתה לא יהודי, מה אתה מברך? הוא גוי. הוא לא יכול, גם אם הוא אוהב את השם, הוא לא יכול, זה שקר. אז מה הנקודה פה? כיוון שאף אחד מאיתנו לא יכול לעמוד ביום הבר מצווה של הילדים שלנו ולהגיד אני נקי. לא. מי יודע מה אני מביא על הילד הזה בחינוך המקולקל שנתתי לו. לא לימדתי אותו מספיק תורה, לא לימדתי אותו נימוסין, לא הכנסתי אותו לישיבה טובה, הוא הולך עם סינים וכל מיני גויים אחרים, ובעוד 5 שנים הוא יביא לי איזה קריסטין הביתה, ואז אני אזכור לטלפן לרב ולהתחנן אליו. אחד בא אליי, איזה עיראקי עשיר מניו יורק, עם מכונית מרצדס של 110,000 דולר, נכנס אליי לביתה, כולו בוכה, סערורי, שם את המפתחות על השולחן, אתה רואה את האוטו מהחלון? האוטו הזה יכול להיות שלך מחר. כן, מה? תציל את הבן שלי, הוא עומד להתחתן עם גויה, הוא אומר לי. רק את זה תציל, קח את האוטו. אמרתי לו, טוב, אני רוצה להתחיל לדבר איתך. התחלתי לדבר איתו על שבת. לא, תעזוב, הוא אומר לי. אני לא עובדתי בשביל עצמי, אל תן לי מוסר. אני יודע מה אני רוצה שתציל אותו, זה ביזנס. אמרתי לו, ואתה לא פחות יהודי בשבילי, עכשיו אתה אצלי בבית. בוא נשב, נראה אם התורה אמת. בוא נראה אם אתה יש לך, מה אתה דואג עליו? אז אמרתי לו, ידידי היקר, להתחתן עם גויה, נכון, זה סוף השושלת שלך, אבל לחלל שבת זה לא פחות גרוע. זה לא פחות גרוע, אמרתי לו. אתה כועס על הבן שלך שהוא עושה עבירה אחת מהתורה. ומה איתך? אתה עושה עוד 100 עבירות יותר גרועות ממנו. אז למה הוא? למה הוא כן ואתה לא? ביוון יש 2 קבוצות בספורט. ספרטה נגד אתונה. היה כבר אז אצטדיונים. איפה הספורט בא? מהמילה ספרטה. מזה זה התחיל. בספרטה היו עושים אצטדיונים, והיה כל מיני מלחמות.
יום אחד בא זקן אחד מאנשי ספרטה עם מקל, הוא נכנס לאצטדיון, לטריבונה של אוהדי ספרטה. אף אחד לא קם, נותן לו לשבת. אין לו איפה לשבת לזקן. הלך לצד השני, איפה שיושבים אוהדי אתונה. מיד קמו איזה שניים, שלושה, אמרו לו, בוא סבא, בוא שב. שאחד מאוהדי אתונה נתן לו לשבת, כל אוהדי ספרטה עמדו ומחו כפיים. מה הולך פה? לפני דקה הוא היה בצד שלכם, חיפש מקום רבע שאף אחד לא נתן לו לשבת. כשהלך לצד השני לשבת, מחו כפיים. למה? להעריך את האמת זה קל. כולנו יודעים מה האמת. לחיות על פי האמת זה כבר ניסיון. אני, קדוש ברוך הוא, בראתי יצר הרע, בראתי תורת תבלין, זה לא צחוק. התורה זה אנטיביוטיקה נגד הזיהום הרוחני שיש בכל אחד מאיתנו. בלי תורה אדם לעולם לא יכול לנקות את הנשמה שלו. לכן אני, איך אומרים, מתחנן בפניכם, אני לא מכיר אתכם אישית, אבל בתור יהודי ליהודי, צריכים כאן להקים במקום הזה בית כנסת, כל אחד, כל אדם ייתן דוגמה לחברו, יביא איתו עוד חבר, יבואו לשיעורים, יבואו לתפילות, ישבו, ילמדו רבע שעה אחרי התפילה, פתאום תוך חצי שנה תהיה פה יופי של קהילה, יהיה עתיד פה, אם אתם מתכוננים להישאר פה, אני לא יודע. אבל כל עוד אתם פה זה חובה של כל אדם ואדם, אם זה לעזור בלבוא, לעזור בממון, לעזור כל מה שרק אפשר. תדעו לכם, כל בן אדם שבנה מקום, אפילו בעולם הבא 1,000 שנה, כל מצווה שיעשו במקום הזה יבוא לו לחשבון. ככה כתוב מפורש בתורה, בזוהר, בפרשת תרומה, מזכה הרבים, מי שבזכותו יהודים עושים מצוות, אפילו הוא מת כבר 2,000 שנה. כל מצווה שעושה מישהו בעולם בזכות כסף שלו, או בזכות דוגמה שהוא נתן, או בזכות תורה שהוא לימד, או בזכות ספר שהוא כתב, ממשיך לבוא לו לנצח נצחים. כל המציל נפש, לא סתם כתוב אם הצלת נפש אחת, זה כאילו שהצלת עולם, כי זה באמת נהיה עולם. תודה רבה לכולם, ולילה טוב, נתראה מחר.